כן, מה היה? היה צריך לדחות את האוטפוט של ה-DDC. למה, בגלל ההתאימות של הקלוקים? כן, כנראה. כן, סדר יום שלי מתחיל כמו כל חרדי שומר תורה מצוות, אני קם, הולך להתפלל, אחרי זה אני יוצא לעבודה. מסיים את העבודה לפעמים מאוחר, לפעמים יותר מוקדם, וזהו, מגיע הביתה, חוזר הביתה, לפעמים אוכל ארוחת ערב עם הילדים, לפעמים אין זמן, אני ממשיך ישר לכולל, ושם אני מרגיש שזה הזמן של עצמי, שם אני לומד תורה. לא, אין בזה בעיה, רק שלא תהיה חדשה, אמר חשש אחר. ככה נראה סדר היום של חיים, חרדי שיצא לשוק העבודה, אבל גם משלב לימודי תורה בשעות הערב. קהילת החרדים העובדים מתמודדת עם אתגר לא פשוט. יציאה מחברת הלומדים וכניסה לעולם התעסוקה. עד היום זה היה נראה בלתי אפשרי לשלב גם וגם. זה מבוסס על משנה במסכת ברכות שאומרת, אנו מודים לקדוש ברוך הוא על זה שאנו רצים לבית המדרש, והם, הם, רצים לבאר שחת. ועכשיו אומרים לך, לך תבחר. או תרוץ לבית המדרש, או תרוץ לבאר שחת, כלומר, לאבדון. לא יכול להיות שאני סתם רץ לעבודה בבוקר פשוט? לא לזה ולא לזה? החרדים העובדים לא מצאו את מקומם בעולם התורני. הסיבה פשוטה. שינוי תרבותי שגרם לריחוק מחברת הלומדים החרדית, פערי חברה ומסגרות מתאימות. ואז הגיע פתרון, ערבה תורה. מגיע לנו ללומדי ערבה תורה, לעובדים, להיכנס, בלי שום אפליה, לכל חדר, לכל ישיבה, לכל סמינר. ערבה תורה בעת מספקים לנו מסגרת של לימוד ברמה גבוהה, לימוד כמו שהיינו רגילים, אנחנו לא יורדים ברמה שלנו, זה מספק אותנו, זה עושה לנו טוב, וגם ברמה הציבורית, החיצונית, כבר לא יכולים להגיד לנו שאנחנו לא בסדר, שאנחנו שוליים, שאנחנו חפיפניקים, אנחנו לא שקוצים, אנחנו חלק מהזרם המרכזי. כל היום הייתי בהייטק ובטכנולוגיה ובמקומות האלה, אני אומר לעצמי, שעת איכות. אתה רוצה שעת איכות עם הילדים? אתה רוצה שעת איכות גם, שעת איכות תורנית זה נקרא. אתה פוגש את החברים, אתה פוגש את האנשים, אתה פוגש את הגמרא, אתה פוגש את הלימוד. היום אנחנו יודעים ש-50% מהגברים החרדים עובדים. כלומר, בוודאי שיש כבר חברת עובדים חרדית. יש חברת לומדים, יש חברת עובדים. מה מערכת היחסים ביניהם? זה אולי אחת הנקודות הרגישות ביותר של החברה החרדית. חודש נערך כנס ענק בירושלים של ארגון ערבה תורה. המטרה, להעניק בית חם לחברת העובדים החרדים. חרדי עובד וחרדי לא פחות. יש מעל 60,000 עובדים חרדים. זאת עובדה. יש מעל 10-11 בוגרי ישיבות באקדמיה. אפשר להחליט להתעלם מהם. לא להסתכל עליהם, אבל יש אפשרות להחליט כן להתייחס אליהם. אחוות תורה הוקמה לא כאחוות תורה, אלא כמסגרת מקומית בסלון בית שלי במקרה. ראינו שיש אנשים שיוצאים מהכולל ואין להם מסגרת. היינו לפני שנתיים 400-500 איש, והיום יש באחוות תורה 2,500 לומדים, 24 ערים בכל רחבי הארץ. החברה החרדית השמרנית היו שחששו מהיוזמה. חשש מלתת לגיטימציה להזיבה את חברת הלומדים לשוק העבודה. פעם ראשונה בא מישהו שלוקח את כל האינדיבידואלים האלה ומתרגם אותם לכוח חברתי. כל זמן שזה אוסף של אינדיבידואלים, הם לא מאיימים על אף אחד. אבל עצם העובדה שיש עכשיו איזושהי האחדה זהותית של קבוצה שלמה, יש פה איום על ההנהגה. את השינוי ביחס לחברת העובדים אפשר לראות גם בפוליטיקה החרדית. בעבר החרדים העובדים לא מצאו את מקומם, והיו שהגדירו אותם חרדים חדשים, וגרמו לריחוק. היום כבר יותר מחבקים, מחשש לאיבוד קהל רחב. יש כאלה שיוצאים לעבוד, הם הולכים להתפרנס, אז יש כאלה שמערערים עליהם, ואומרים, זה חרדים חדשים, זה לא חרדים חדשים, זה החרדים שהיו ליד החסם סויפר, זה החרדים שניהלו את הקהילות ליד הרבנים,
גם אני חרדי עובד. אם תקבלו אותי, אני מצטרף לחברה שלכם. כל אחד והתפקיד שלו בעולם, ואם התפקיד שלך הוא רגע לתרום למדינת ישראל, לעולם החרדי, בעבודה בהייטק, ולהביא פרנסה הביתה, וזה התפקיד שלך, אז מילאת אותו א' א'. חברת העובדים החרדית היא כבר עובדה קיימת. כעת נותר רק לראות כיצד יסכילו הנהגה החרדית לקבלם בקהילה. כי החרדים העובדים כבר לא מתביישים. אני כחרדי שעובד, בעצם אותו חרדי שצריך לפרנס את הבית שלו, אני לא רק שאני לא מרגיש פחיתות כבוד בזה, אני מרגיש בזה סוג של גאווה. אני, ברוך השם, לא מתפרנס מהצדקה. אני מפרנס את המשפחה שלי בכבוד, ואני עושה את זה בהיתר, בשום קומבינות. גאווה? גאווה?